תסתכלו על הפנים האלו, הפנים של ישראל. יש כאן מכל מגזר ועדה וגיל, אנשים שנתנו מעצמם במובן הכי מילולי שאפשר לאנשים שלא הכירו. ג'ודי תרמה לי כליה דרך הרב ישעיהו רבר והצילה את חיי. הכרתם לפני? לא. זכיתי אותו כחבר עם המשפחה שלו והכל, והוא נתן לי את החיים. המון תרם לכליה, הציל את החיים שלי. כשאתה רואה את השוני בינינו, אתה יכול לראות את הקרבה בינינו. אני חושב שאחרי זה, מלבד שהציל את חיי, הפכנו קרובים מאוד מאוד מאוד. זוגות זוגות הם הגיעו לכאן, תורם ומושתל. חבורה של אנשים עם כליה אחת, אבל לב גדול במיוחד, שבאו להגיד תודה למי שהפך אותם למשפחה. הרב ישעיהו הבר. כנושים וטהורים, כזרקים. בזכותו אנחנו פה. בזכותו משה עומד פה ולא צריך להיות מחובר לדיאליזה. ואני בזכות מתנת חיים זכיתי לעשות מעשה שהוא לא הייתי חולם עליו. אבל היום בדיעבד אני אומר, מה עשיתי? נכנסתי לניתוח התאוששות של מספר שבועות וחזרתי לחיים שלמים ומלאים ובן אדם קיבל חיים. והרב הבר הוא זה שנקרא לזה נרמל את זה. בין ההשתלה של אבא שלי לתרומה שלי, הילדים מאוד רצו לפגוש את הרבנית ואת מתנת חיים. זה ממש כמו אבא שלא הכרנו, ואנחנו עולים לקבר. הרבנית מבחינתנו היא אימא, היא סבתא של הילדים, היא אוהבת אותה ממש כמו סבתא, הם אוהבים אותה. ואימא כמו אימא בכל כניסת שבת, מדליקה נרות ומתפללת על הילדים. רות בת שרה רבקה רות חנה, נחמן שמואל. בכל שישי, רשימה חדשה. חנה בת עמליה, רחל בת סולטנה. של אלו שעוברים את הניתוח באותו שבוע, תורמים כליה או מקבלים ומצטרפים למשפחה. אוריאל בן נעמי, רפאל בן שולמית הם עוד צמד כזה. תורם כליה ומושתל. שלום, המלאך הגואל אותי. בשבוע האחרון, רק אחרי שהכליה של אוריאל כבר הושתלה בגופו של רפאל, הם נפגשו לראשונה. מרגיש אחר? מרגיש פתח? בוודאי, בטח. איך אתה מרגיש? אני בסדר, מה אתה עושה בחיים? אני פנסיונר. הייתי אזרח עופר צה"ל. אתה מרגיש בטח, תודה. הרב ישעיהו הבר כבר לא מבקר במסדרונות האלה, אבל רוחו עדיין כאן, במחלקת ההשתלות. ואיך את? אני גר בסדר. שלום לך. שלום, שלום. הפעם הראשונה שהגיעה לכאן הייתה כשנזקק לתרומת כליה בעצמו לפני 15 שנה. כשאני עברתי השתלת כליה לפני 11 שנה, היא הייתה אחות שטיפלה בי. לכבוד, לכבוד הוא לי. לכבוד יש לך הרבה עבודה. נכון. אי אפשר לנשום. את החיים שקיבל אז, החליט להקדיש כדי לתת חיים לאחרים. כשהייתי חתן, ערב נישואיי, שוחחתי עם הכלה שלי, רעייתי לעתיד. דיברנו על כך שאנחנו משתוקקים לזכות להקים בעזרת השם משפחה גדולה. רצון השם היה להעניק לנו במתנה את שני ילדינו, להם זכינו במאמצים מרובים. מי היה מאמין כי יבוא יום ומשפחתנו, משפחת מתנת חיים, תמנה מאות בני משפחה, כן ירבו. תודה רבה. מחר בחגיגות העצמאות, רעייתו רחל תקבל את פרס ישראל. הכרה מאוחרת על המפעל הזה. הרב הבר עצמו
זכה בחייו דווקא לחקירת משטרה. האם עמותה בירושלים סחרה באיברים? משטרת ירושלים מצאה הבוקר מנהל עמותה ושלושה עובדים בחשד לעבירות על חוק תרומת איברים. החקירה ההיא נסגרה בסוף בלא כלום, והוא לא נשבר. והיה רגע שאמרת, יודעים מה, לא רוצים, לא צריך? היה רגע שהרגשתי שאני נשבר. בשעה 6 בבוקר למחרת אני מקבל שיחת טלפון מאישה, והיא בכתה לי בכי גדול שהבן שלה, התקווה היחידה שהחזיקה אותו עם רצון לחיות, היה ההבטחה שלנו שנעזור לו. היא אומרת שהוא ניסה במהלך הלילה לשלוח יד בנפשו, ואז הבטחתי לו. אני מבטיח לך, עד שאתה לא עובר השתלה, אני לא סוגר. ברוך השם, מצאנו לו תורם כליה, והוא עבר השתלה. באותו יום חזרתי הביתה, אמרתי לאשתי, עכשיו אנחנו יכולים לסגור, אבל אנחנו לא רוצים. לפני 3 שנים בדיוק חלה הרב בקורונה ונפטר. זו הייתה לוויה קטנה ועצובה, בעיצומה של המגפה. לתורמים ולמושתלים, כולם בקבוצות סיכון, לא הייתה הזדמנות לבוא להיפרד. השבוע גם המעגל הזה נסגר. זה באמת מרגש מאוד. הלוויה שהוא לא זכה לה, היא הייתה לוויית המונים, אם באמת היה אפשר, ועכשיו בהזכרה אנחנו מתקנים חלק מזה באמת. את מגיעה לכאן מהגולן, למה? של הרב ישעיהו, אני באתי ברכב, אבל הייתי הולכת גם ברגל. של הרב ישעיהו, בכל מה שהוא מייצג עבורנו, המפעל הקדוש הזה, זה לא נגמר, שחטף נסיקה כזאת, מה שהרב הבר עלה לפתח לנו שערים בשמיים. משה, מה תרגיש עכשיו שתעבור, שתניח את האבן על הקבר של הרב הבר? התרגשות גדולה. בסוף הכל בזכות הרב הבר. האיש הגדול הזה, הוא נגע בכל כך הרבה אנשים קטנים ופרטיים, ואנחנו צריכים לתת לו את הכבוד הזה. חלק מהם בכלל לא פגשו אותו, אבל יודעים היטב מי גייס אותם למשימה. וכמו חיילים, מתפקדים במספרי ברזל. באיזה מספר אתם? אני 939. 268? אני 580. 100 ומשהו מתוך היום 1400 ו... אני חושב שאני 1200 או משהו כזה. כלומר, אתם יחסית ב... 10 חודשים. כן, 10 חודשים לאחר הקורונה. 1370. איך קראו לזה בקורונה? אקספוננציאלי. כן, זה טור הנדסי. אומרים שזה מדבק. יש מושג כזה, גאווה ישראלית, הוא כאן לפנינו בתור הארוך הזה. מאות תורמים ומאות מושתלים. הוא האבא שלנו מיד השמיים. לפי התורם שלי אני קיבלתי את הכליה של אחותה. עכשיו אנחנו ביחד, משפחה. זה המהפכה הענקית שהרב עשה. אז הסתכלנו כמו משוגעים, אבל האמת שאנחנו לא אנשים כאלה מיוחדים. השיגעון הזה נשמע לי הכי נורמלי בעולם. אתה בן אדם, אתה בריא בגוף הנפש, אתה מרגיש רצון. מה יותר נורמלי מזה? ישראל מחזיקה בשיא עולמי בתרומות כליה אלטרואיסטיות מן החי. אנשים בריאים שנתנו איבר פשוט כדי להציל אדם אחר. צחקו עליו, אף אחד לא האמין שיכול להיות דבר כזה, והוא האמין ועשה. בזכות זה, שני הבנים שלי, זה שהם חזרו לחיים הוסיף לי חיים. כל אלה באו עכשיו על קברו של אדם אחד שחולל את המהפכה בתוך עשור וחצי, לפעמים עמד שם כמעט לבדו. אני רואה
רואה בפרס ישראל תיקון לעוול הזה שנעשה. זה לא סתם פרס ישראל, אלא זה ממש תשובה שהמדינה עושה, וזה דבר חשוב. התור הזה לא מסתיים, אבל בשנה הראשונה של מתנת חיים, הרב הבר הצליח לתאם 4 השתלות בלבד. בשנה האחרונה, זה מספר ההשתלות הממוצע מדי שבוע. הוא אברהם ישעיהו הראשון. נולד בדיוק שבועיים אחרי שהרב נפטר. ולא היה אפשר אחרת. 800 תרומות ראה האיש הזה בחייו, ומאז שנפטר הקצב רק עולה. השבוע במפעל הזה שלו ציינו את ההשתלה ה-1420. כל אותם 1400 אנשים, יש להם לכל אחד מעגל ועוד מעגל ועוד השפעה ועוד... זאת אומרת, בסופו של דבר, הרבה חסדים שנעשים בעקבות הדברים של הרב. והרשימה הזו של הבר רק מתארכת.